חזק בבקשה שנשמע אתכם טוב. שלום, אני יואב, מכינורים. אחראי מבנה גן. שלום, אני טל ויינמר מכינורים, אחראי מבנה. ממתן. זה בסדר, אומר שיש שיתוף פעולה בנפש. אני עמית אלון, אחראי מבנה ד' ממתן. שלום. כפי שאתם יודעים, הנושא השכבתי שלנו זה ספורט. את יכולה לדבר טיפה יותר חזק? אנחנו נתקרב אליכם. החליטו. כפי שאתם יודעים, הנושא השכבתי שלנו הוא ספורט. כפי שאתם יודעים, אי אפשר לשחק מתי שיש שתי קבוצות בברוגז. בוא דבר אלינו. יואב, תירגע. אתה יודע את זה. אל תפעיל. רוח ספורטיבית זה אומר שצריך לא להפסיד בכבוד ולכבד את הקבוצה שנגדך. אי אפשר להתחיל לשחק עד ששתי הקבוצות בשולם, אז אפשר להתחיל לשחק כשישר נפתח. שם הם רבים ביניהם? כן. אני מגיע להם מחיאות כפיים, לא? יפה מאוד. מה בעצם כתוב פה? כל הכבוד על הניצחון. אחלה משחק, ניפגש מחר. וברגע שזה יורד, זה עולה. למעלה ואז עכשיו. תתחיל לשמאל את המילה של הרבים, מה שגורם לך להתקדם ולהאמין בעצמך. אפשר לשבת על זה? כן. לא ישב. אולי עם המשחק יושבים או שאת שומעת? שמן. אתה גם? וואלה נוח. שמעתי את זה. יפה מאוד. כל הכבוד. יכול לעצור? בבקשה. שנייה שאני אבין, הייתם אחראים ביחד על הכל? כן. אתה רוצה רגע לתת לי שנייה? כמו שלושה אחראים. זאת טבעת מוסר עבודה, שמסמלת את ההתמדה, את האהבה לספורט. שגם אפשר לעשות בכושר קצת. כן. זאת? בטח, ו- מה? ואפשר לעשות בשרירים. רוצה לנסות? יאללה. תקשיב, אתה מטורף. וואו, מטורף. כל הכבוד. גמרנו. הוא רק צריך לרוץ. בסדר? מי זה? תעזור לי לפעמים. זה בשכב"ץ, אני לא יודע מה הולך שם.
זה מאוורר, שמראה שלא משנה איזה מקום אתה שווה, כולם יתאמצו ועבדו קשה להגיע למקומות, לנו את המקום האחרון וגם את המקום הראשון. עכשיו טל יראה את המאוורר ואמרו שם שני. וואו, איזה בריל. ויש עוד מבנים? עוד אחד, יאללה. כן. זה תחנת מידע, זה לטבעת זה הטבעת תשוקה, שזה מראה שזה על שחקנים ישראלים שהשקיעו והתמידו והם עכשיו שחקנים מצליחים בעולם, גם אם היה קשיים באמצע הם עברו אותם עליהם והתגברו עליהם וזהו. רגע, אתם יכולים, פשוט נראה לי, לא כולם, סיפרתם לי אתמול על הטבעות, נכון? שאמרתם טבעת. תסבירו רגע על הרעיון הכללי של מה שעשיתם, כי הוא מאוד יפה וכדאי שכולם... מה שמקשר את כל העולם בספורט זה אולימפיאדה. אז חשבנו על זה והגענו למסקנה שזה מה שמקשר את כל העולם בספורט. זהו. ואז כל מבנה הוא כמו... ושכחנו להגיד על הטבעות, כל מבנה יש ערך, ואנחנו חשבנו על ערך והצגנו את זה ככה. מקווים שאהבתם. מאוד אהבנו, היה מאוד אני רוצה להוסיף שהיה לי ממש כיף לעבוד איתם. הם מדהימים, אני הופתעתי ממש מהרעיונות שלהם והיצירתיות, וזהו, כל הכבוד לכם. איפה כדאי לעמוד? פה. פה? שלום. נחכה לרון ולא. אנחנו מתחילים בהצגה, הצגה שמבוססת על משל שהשתמשנו בו הרבה בשביל ליצור את המבנה הזה. זה משל על סירה, שהסירה מחולקת להמון חלקות ואפשר לקנות כל חלקה וחלקה. כשקונים את החלקה, החלקה היא שייכת לבן אדם. איש אחד קנה חלקה והחלקה שייכת לו והוא יכול לעשות בה מה שהוא רוצה. מתחת לספינה במים יש המון זהב. הבן אדם רוצה להגיע אל הזהב. בשביל להגיע אליו הוא צריך לקדוח חור. הוא נמצא בחדר שלו, בחלקה שלו, במקום שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל בעצם ברגע שהוא יקדח בספינה, ברצפה, המים ייכנסו לתוך הספינה והספינה תטבע. במשל הזה, החלטנו להציג את המשל
ובמשל אנחנו בעצם מראים מה קורה ואיזה לקיחת אחריות אנחנו לוקחים על אנשים אחרים. מכאן. אוקיי, אני לקראת סיום. כאן החדרים שלכם, אתם מוזמנים להיכנס ולהתרווח. כמו שאמרתי, הספינה בדיוק עכשיו נכנסת לאזור שהיה מלא בזהב טהור. שתהיה לכם שהייה נעימה. איזה יופי. וואו, זהב? אני ממש אוהבת זהב. אם את אוהבת זהב, אז לי יש רעיון איך להפוך את כל הזהב שכרגע מתחתנו לזהב שלנו. מה, זה באמת? יאללה, בואי. לאחר שעשינו סיור מעמיק בספינה, נציג את הזוגות המתחלפים כל שנה. ראשית, בואו נתחיל עם הזוג האדיש, שראה את המאורע ועבר משם מהר וחיש. לאחר שהכרנו את הזוג המתעלם, כעת אנחנו נכיר את הזוג שטיפה יותר אלים. מה הן עושות? אנחנו יכולות לטבוע ככה. בואי ניקח להם את הדברים. מה אתם עושות? זה מסוכן. הם הלכו? אוקיי. לאחר שהכרנו אנשים אלימים, כעת נכיר גם אנשים ביישנים. לשאול אותה? בואי ננסה. סליחה, אנחנו לא רוצות להפריע, אבל זה נראה לנו קצת לא מתאים. אנחנו נטבע ככה. כן, זה מסוכן. כן, לא. זה כאילו, מה? אתן בטוחות? כי אתן מפריעות לנו פשוט. טוב, לא משנה, סליחה. כמו שיש ביישנים, יש גם אנשים שמאוד מאוד מאוד אוהבים לאמץ את מיתרי הקול שלהם. תגידי, את רואה מה שאני רואה? וואו, הם נהירים. תגידו לי! מה הפקדת? חתיכות אגואיסטיות! אותנו! סוגות! צופות! ואחרי שהכרנו כמה זוגות שונים, בואו נכיר אנשים שממש מפחדים. סליחה? אתם יכולים בבקשה להפסיק? לא, אנחנו לא יש בעיה. לא. ולסיום, ולאחר שהכרנו זוגות מיוחדים, שונים ואוהבים, כעת נכיר זוג שאצלם היגיון זהו ערך עליון. היי, תקשיבו. מה עכשיו? ללחוץ. תקשיבו, אם אתם גורמות פה לחור, זה אומר שכל המים פשוט ייכנסו לסירה והסירה תטבע. מה שיכול כאילו לגרום לכולם כאילו להיפגע ולטבוע. אז אנחנו מבקשות מכן באמת להפסיק ולחשוב על זה רגע בהיגיון. כי חור קטן יכול לעשות המון. כן. כאילו אפילו תחשבו רגע, האם החיים שלכם שווים את הזהב הזה שנמצא בקרקעית? אז אנחנו רק מבקשות שתחשבו על זה בהיגיון. הן צודקות. לאן? שלום, אני ליעד, אני יותם. אני שחר. ואנחנו אחרי מבנה של שכבת ז'. טוב, אנחנו בהתחלה קיבלנו שאלה שעד כמה החברה בעצם משפיעה על הקשר בין הרצוי למצוי. וזרקנו כל מיני תשובות, ובסוף החלטנו שאנחנו לא משפיעים מספיק, וזה קורה בגלל שיש אנשים שזורקים את האחריות שלהם על אנשים אחרים, ואז ככה לאנשים אחרים יותר קשה. אם 10 אנשים מחזיקים כל אחד כדור ו5 אנשים ילכו, אז הכדורים לא פשוט ייעלמו, הם יעברו לאנשים אחרים, ואז יצא ש5 אנשים יחזיקו 2 כדורים ויהיה להם יותר קשה. ואז אם עוד ילכו הם יצטרכו להחזיק 3 כדורים וככה לאט לאט זה מחמיר. במבנה שלנו יש ספינה שאלה הגענו מהמשל של ההצגה, שאם מישהו עושה חור אחד בספינה, כל הספינה תטבע. כשמפעילים את המבנה, הצדדים של הספינה מתקפלים, כמו שהאחריות עוברת לאנשים אחרים,
והצדדים נשענים על החלק המרכזי של הספינה. בגלל החלק המרכזי של הספינה בעצם צריך לתפוס גם את הצדדים, ולא רק את המשקל של עצמו. כן, דבר. אז זה המבנה בערך. כן, ליעד, אתם מרוצים? מאוד מרוצים, אנחנו חושבים שיצאנו מבנה מקסים. איזה כיף. איך היה לעבוד עליו? באמת שמאוד נהנינו לבחור. כן, חבר'ה עזרו? מאוד. היה שיתוף פעולה ואחווה. כל היישובים עזרו ובסוף זה הצליח. היה קשה? קצת, אבל סך הכל מאוד נהנינו. מאוד נהנינו. היה מאוד כיף לבנות המבנה. כל הכבוד, יפה מאוד. תודה. מורידים פשוט. מורידים. שיורידו. שנייה. לאט. להוריד, תשחרר לאט. אנחנו נתקרב. לאט לאט. דבר ראשון, מה שאתם רואים פה זה ראש, אוקיי? אז קוראים לך... תציגו את עצמך. אני עומר, מבנה מחטא ממתן. אני ניר שאול, מסגולה, גם חיים מבנה. אוקיי. אז הנושא השכבתי שלנו הוא אומנות וספרות. רכזות שכבה שלנו החליטו שאפילו כשהם הורידו את חזון והגשמת חלומות מהנושא השכבתי שלנו, הם אמרו לנו שאנחנו, כאילו אנחנו בוגרי המחנון, מהמדריכים החניכים, אז הם החליטו שהם רוצים שנמצא דרך איכשהו להכניס את זה גם לכל שאר השכבה. שחזון גם יראו אותו במבנה. ואז אני ועומר החלטנו שזה ראוי גם להיכנס לתוך המבנה. אוקיי, אז זה ראש בעצם של אומן או סופר, שהראש בעצם מסמל את הכלי נשק הכי חזק שיש לאומן או לסופר. זה בעצם הבסיס שלו, משם הכל מתחיל. מפה באות לו המחשבות והרעיונות. אוקיי, ובגלל זה גם הראש כל כך מרכזי. והראש נפתח לפרח, שזה מסמל שהאומן או הפסל או הסופר רוצה לשגשג בחברה ולהיות יפה בעיני אחרים, למשוך אליו תשומת לב. אוקיי, אחרי שהפרחים נפתחים, עולה מתוך הראש ספר. הספר מייצג את היצירה של הסופר בעצם זו הגשמת החלום שלו, שהוא יפרח ושהספר יעלה. ככה זה בא לידי ביטוי במבנה. רגע, בהרגשות אמרתם לנו איזושהי מסקנה מאוד חותכת שהייתה לכם. רוצים להגיד? של היום. אנחנו בסוף החלטנו לא לעשות. לא, אוקיי. אפשר לראות?
רגע, קודם יש הצגה. ילדים? מה? התכוונתי לראות את ההצגה. אוקיי. הלוואי שהייתי יכולה להיות עכשיו בים. הלוואי שהייתי יכולה לא להיות צרודה לעולם. מי משוגע? ראש משוגע. מי משוגע? פרח משוגע. מי משוגע? ספר משוגע. מי משוגע? חטא משוגע. מי משוגע? אריאל, אתה לא קולט בכלל, אתה בבורסה, ברצפה. היה ממש... הלוואי שהייתי יכולה לשנות את העולם. אתה לא קולט, אתה מכל נגילה, אהבה. נראה לי שאני אפסיק לחלום ואתחיל לבצע. אוי, ברח לי. בסדר, זרמתי. בונדי, בונדי. מאוד. כוח חיים. קבעו את זה רגע? עומר? מה נשמע? איך היה? אחלה ערבי. תספרו קצת, איך היה תהליך העבודה? איך היה לכם? זה היה כיף. כאילו, עבדנו עם כל השכבה, גם ממתן, וגם מסגולה, וגם מניר אליהו, וגם מהבקעה. כולם עובדים. וזה היה נורא כיף לעבוד ככה כולם. ואני חושב שהגענו גם לתוצאה מאוד טובה. מה קרה פה מבחינה מחנאית? החבלים נמשכו? מה הפרחים נשפכו? PVCים? מה? הפרחים משכו את ה-PVCים לבד? איך זה עבד? מה שקורה זה... חשבו לנו בראש? יש זה... זה משהו מחובר לרתמה, שכחתי. שקר. שקר. אז כל החבלים מחוברים דרכו. שקל אחד. כן. מה שמושכים, רואים יש נקודות משיכה בעצים, וזה מה שבעצם מפעיל את המבנה. יפה מאוד. אתם מבסוטים? כן. איך הסתדרתם עם הבנייה עצמה פה בשטח? כולם השתתפו. היו בגלל שהעצים, שכאילו תכננו שזה בעצם... תכננו כולנו. ביער ציפורי. אז אתם רואים, יש כמה כאילו פרחים בעצם, שלא יכלו להיפתח בגלל העצים פה. אז... כאילו הנקודות משיכה מתאימות? כן, אפשר. וגם היו צריך כאילו להזיז קצת בזנקים מהתכנון, כי יש אבנים, יש ראש... נראה שהתגברתם על זה לא רע. יצא מאוד יפה, חבר'ה. כל הכבוד. כל הכבוד. אפשר להיכנס או שזה
נבוא. עושה את זה בשביל